גישה חופשית ופתוחה להשכלה הגבוהה ולחינוך היא חזון כמעט אוטופי, אבל יש מי שנלחמים כדי להפוך את החלום למציאות. הקמת המכללות הציבוריות בישראל פתחו צוהר ואפשרו למאות אלפי צעירים מהפריפריה להשיג השכלה איכותית ולהשתלב בשוק העבודה ובמחקר. כיום, ישראל היא מן המדינות המובילות בעולם בשיעור ההשכלה הגבוהה באוכלוסייה. זה לא מקרה וזאת לא טעות. זוהי מדיניות. האורחת הבאה שלנו מגלמת בעשייתה דוגמה מיוחדת לחשיבות וכוחה של מדיניות, הן בתפקידה כשרת החינוך בדימוס, כנשיאת מכללת שנקר לשעבר, וכיום כנשיאת מכללת בית ברל. אני שמחה להזמין את הפרופסור יולי תמיר. בוקר טוב, ותודה שהזמנתם אותי לדבר בפני ועידת הסטודנטים. אנחנו בפתיחתה של שנה ייחודית מאוד במערכת החינוך, וכולנו ביחד מתמודדים עם אתגרים שחלקם הם פרי התקופה המיידית, הקורונה וכל מה שכרוך בכך, אבל חלקם קשורים בשינויים המהותיים שמערכת החינוך וההשכלה הגבוהה עוברת. אז נדמה לי שלדבר על הקורונה עשו זאת בטח לפניי ויעשו זאת אחריי, ואני מעדיפה להקדיש את הזמן שיש לי לדבר על שינויים קצת יותר עמוקים, כי יום אחד יש לקוות, הקורונה תעבור, ואנחנו נוותר עם עולם שהוא שונה מזה שידענו, ואנחנו צריכים ללמוד איך ללמוד בו. זה נכון בגן, בכיתה א', בתיכון, ובוודאי שבאוניברסיטה. אז לנו, מנהלי המוסדות האקדמיים בישראל, יש עכשיו יעד כפול. מצד אחד אנחנו צריכים לנהל את המערכת, לפתוח את שערי המכללות והאוניברסיטאות, לאפשר לתלמידים ללמוד, למורים ללמד, לעזור ולסייע באופן כלכלי לכל מי שנתקל עכשיו בקשיים, וזה חלק ניכר מתלמידינו, ללמד מהר ולא תמיד בצורה הכי יעילה, איך לומדים מרחוק ואיך מתמודדים עם הקשיים הנוכחיים. נדמה לי שכולנו עושים את זה כמיטב יכולתנו. זה לא קל, זה לא מושלם. כל מי שיגיד לכם שהזום והלימודים מרחוק עובדים בצורה מספקת, נדמה לי לא אומר את האמת כולה. התלמידים בצד השני של המסך יודעים שיותר קשה השנה, אבל אלה בינתיים מין ביניי חבלי לידה של עידן חדש. דרך אגב, חבלי לידה, לאנשים שבינינו, אנחנו יודעות שזה לא תענוג גדול. זה כואב, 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 אבל בסוף יוצא משהו חדש, ואם נדאג שהילד החדש שיוולד לנו עכשיו יהיה מעניין, מאתגר והולם את רוח התקופה, אז כמו שכל אמא יודעת שכשנותנים לך את הילד ביד, את בעצם שוכחת שכאב לך ואת ממשיכה הלאה, ואפילו רוצה עוד אחד. אז זו בעיניי השאלה הגדולה שניצבת בפנינו. מה נציע לסטודנטים בעוד שנה? השנה אנחנו מנסים להציע להם את מה שהצענו ולהנגיש את זה בתנאי הקורונה. אבל מה נציע להם בעוד שנה? מה נציע להם בעוד שנתיים? איפה תהיה מערכת החינוך בעתיד הקרוב? קשה מאוד לענות על השאלה הזאת. אחד היעדים או האתגרים הגדולים ביותר של מערכות חינוך, ולא רק בישראל, זו לא בעיה מקומית כמובן, זה שאנחנו מחנכים את התלמידים שבאים בשערנו לעולם שאנחנו לא מכירים אותו, וגם הם לא מכירים אותו, ויש הרבה ספקות איך הוא ייראה. הייתה לנו פרדיגמה איך מחנכים. פעם חשבנו בגילי, כמו שאתם רואים, אני כבר לא צעירה, אז בגילי חשבו שאם אתה תלמד ותעשה תורה, תתחתן, יהיה לך שני ילדים בכלב, מצבך בעולם טוב. זה כבר לא נכון. חינוך לבד הוא כלי חשוב, אבל הוא לא כלי בלעדי להצלחה. והשאלה אולי הכי מאתגרת, היא לא מה גורם להצלחה היום, אלא מה יגרום להצלחה בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה. לא, אם בא אלינו סטודנט היום, אם בא אליי מישהו להיות מוכשר להוראה, הוא ייכנס לבית ספר בעוד 5 שנים, והוא יישאר שם במערכת 10 שנים. אז מה אני אמורה ללמד בן אדם, שאני בעצמי לא יודעת בדיוק לצפות את העולם שהוא יחיה בו. האוניברסיטה והמכללות הם ילידי המאה ה-19, הם ילידי עולם ודאי. אתה לומד את הדיסציפלינה שלך, אתה מעמיק בה, ואם זכית והצלחת,
הוספת נדבך נוסף של ידע בידע ההולך ומצטבר של תחום המחקר שלך. העולם היום הוא עולם שונה לחלוטין. הידע מפוזר אחרת, הוא מצטבר אחרת. לא נעים להגיד, אז אל תספרו שאמרתי, אבל הוא לא בהכרח מצטבר באוניברסיטאות או במכללות. לפעמים זה נצבר בחברה גדולה שעושה מחקר, לפעמים זה נצבר בבית ספר, שמורה עם יוזמה ויכולת וחזון עושה הרבה יותר מאשר מוסד חינוכי שלם. אז מה זה אומר מבחינתנו כאנשים שצריכים להתוות דרך בעולם של חוסר ודאות? קודם כל ללמוד מה זה לחיות בחוסר ודאות. נדמה לי שהדבר החינוכי הכי חשוב שאני יכולה להקנות עכשיו לאנשים צעירים, זה הידיעה שהם יצטרכו במהלך חייהם להתמודד לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש עם שינויים, עם טרנספורמציות שהם לא מסוגלים לצפות אותם. ולא להיות מתוסכלים מזה, ולא לפחד מזה, ולא לחשוב שהעולם חרב אם אני צריך לעבור ממקום למקום. זה יהיה עולם מאוד מאוד אקלקטי והרבה פחות מובנה ממה שידענו. אז נדמה לי שהדבר הראשון שאנחנו צריכים לחנך את עצמנו קודם כל דרך היום, למבוגרים זה הכי קשה, כי אנחנו כאמור גדלנו בעולם אחר לגמרי, אנחנו צריכים לחנך את עצמנו לחיות בעולם הזה שאין בו הרבה ודאות. ולכן להסתגל, ללמוד, המושג הזה של lifelong learning פעם היה כאילו סוג של משהו שהוא nice to have. גמרתי ללמוד, עכשיו אני אצא לפנסיה ואני אלמד ספרות עברית במאה ה-19. אבל היום, lifelong learning אומר שבגיל 30 יכול להיות שאני צריך לעשות מהלך שמשנה את חיי ואני צריך ללמוד מקצוע חדש. ויכול להיות שבגיל 40 אני צריך לעשות את זה עוד הפעם. זה כבר לא איזה דבר שהוא נחמד או עוד התמקצעות בתוך עולם הידע שלי. זה יכולת לעבור ולזוז ממקום למקום, שהיא אולי התנאי המרכזי לזה שאנשים יצליחו לאורך חייהם לחיות חיים פוריים ומעניינים. אם בדור שלי מה שרצינו זה להיכנס לעבודה ושיהיה לנו פנסיה, בדור הזה צריך לדעת שהחיים יהיו אולי יותר מסעירים, אולי יותר מעניינים, אבל גם הרבה יותר קשים ומאתגרים. הדבר השני שאנחנו צריכים לכן ללמד אנשים צעירים זה ללמוד. וכאן אני חושבת התפקיד שלכם כסטודנטים הוא תפקיד ראשון במעלה. כי הפירמידה האקדמית מעצם טיבה, בנויה ככה שהצמרת שלה רחוקה מאוד מהעולם הזה המשתנה. כאמור, אנחנו, כמו שאמרה ויסלבה סיבורסקה, אנחנו בני התקופה והתקופה שלנו היא לא התקופה שלכם. ומה שאנחנו יכולים ללמוד מכם זה איך אתם רואים את העולם שלכם. איך אתם רואים את העתיד שלכם. ומה נדרש לכם כדי להצליח. ולכן בעיניי השיתוף של סטודנטים בתהליכי למידה והוראה הוא חלק בלתי נפרד מהבנת העתיד. אם לא נבנה את תמונת העתיד שלנו ביחד, אז ניכשל. ולכם, בגלל שאתם יותר קרובים לעתיד מאשר אני ובני גילי, לכם יש נקודת מבט טובה יותר. בשנותיי בשנקר, היום אני נשיאת בית ברל, אבל בשנותיי בשנקר למדתי מהסטודנטים שלי המון. ואני בטוחה שאני בבית ברל שבועיים, אז בסגר, אז רק למדתי איך כולם נראים בזום, אבל אני בטוחה שגם שם עיקר הלמידה שלי תהיה מעמיתים ומתלמידים. ולכן נדמה לי שצריכה להתפתח בתוך ארגוני הסטודנטים, מגמה של שותפות, לא רק לגבי תנאי הלמידה ומעונות ותנאי מחיה ושכר לימוד, שהם כולם חשובים, אבל צריכה להתפתח שותפות פדגוגית עקרונית שמלמדת אותנו איך אנחנו ביחד מעצבים את תמונת העתיד. כשנתתי לסטודנטים לעשות פרויקטים, בדרך כלל הם היו יותר מעניינים ויותר מסעירים ויותר פורצי דרך מכל דבר אחר. כמובן שלא תמיד הסגל אוהב את זה, כי בעצם הפירמידה האקדמית היא זה שאנחנו יודעים ובאנו ללמד אתכם ואתם תשבו ותקשיבו. אז אני אומרת לעצמי, דרך אגב, אני לא אומרת את זה רק על סטודנטים.
אני אומרת את זה גם על הנכד שלי בן השבע והנכדה שלי בת הארבע, שאני שואלת אותם דברים על איך צריך ללמד, כי אני מבינה שהראש שלי והראש שלהם הוא כל כך שונה, והעולם שלנו הוא כל כך נפרד. דורות של ידע עברו בינינו, שאני לא, אם אני לא אלמד מהם איך ללמד, אני לא יודע להיות מורה טובה, אני לא יודע להיות מרצה טובה, ואני לא יודע לשרת את המטרות המשותפות של כולנו. אז יש לנו פה אתגר שהוא לא ייגמר ביום. דרך אגב, זה אתגר שאם לוקחים אותו ברצינות, הוא אתגר שהולך ונבנה לאורך השנים. הוא לא נגמר יום אחד בפתאומיות ואומרים, הנה הגענו אל היעד, מצאנו מה אנחנו צריכים לעשות. הוא אתגר שאומר לנו, בדור הזה, בעת הזאת, יש תהליך מתמשך של למידה וחקר שמוטל עלינו לעשותו כולנו ביחד. בתוך התהליך הזה אנחנו צריכים לפתח מהלכים של למידה אקטיבית ומשתפת. אחד הדברים שהקורונה עשתה, אתם יודעים, יש שאומרים שמהפכת הקורונה היא המהפכה הגדולה ביותר שהייתה בתחום החינוך אי פעם, שהיא לימדה אותנו על כלים נוספים. עכשיו בואו לא נתבלבל, כלים זה לא פדגוגיה, כלים זה לא דרך הוראה. זה שאני יכולה ללמד בזום זה נחמד, אבל אם אני מלמדת בזום כמו שלימדתי פעם, זה משעמם בדיוק כמו שזה היה פעם. אבל יש לי כלים היום לעשות דברים שלא יכולתי לעשות קודם. ולכן ההוראה שלנו חייבת להשתנות מהיסוד, לא מהכלי, אלא מהמהות, מהתוכן. אני חניכת אוקספורד, למדתי את לימודיי באוקספורד, וכשבאתי לשם לא הצלחתי להבין איך המערכת עובדת, כי היא הייתה כל כך פתוחה ואוטונומית, שאני, כמו הרבה אנשים אחרים, קצת הלכתי לאיבוד. לא ידעתי מה אני צריכה לעשות, כי אף אחד לא אמר לי, וזה בהתחלה היה לי קצת מעיק. אני זוכרת שבפעם השנה שבאתי לכתוב איזשהו נייר עבודה, הלכתי למרצה שלי ואמרתי לו, אז מה אתה חושב שאני צריכה לעשות? אז הוא אמר, תכתבי נייר עבודה על התחום שמעניין אותך. אמרתי, מעניין אותי לאומיות? הוא אמר, יופי, תכתבי על לאומיות. אמרתי לו, כמה ספרים אני צריכה לקרוא? יש לך רפרנסס בשבילי? כמה ארוך זה צריך להיות? אז הוא הסתכל עליי במבט מאוד בריטי ולימד איתי שיעור לחיים. הוא אמר לי, just the proper amount. בקיצור, את תחליטי מה צריך. ואני בסוף יושב פה בצד ואתן לך ליפול, להיקשה, לכתוב ארוך מדי, מייגע מדי, יותר מדי פוטנוטס, פחות מדי פוטנוטס, אבל את תלמדי בסוף, what's the proper amount. וזה התהליך בעיניי שהופך מקומות טובים שפתוחים בעצמה לתהליך חינוכי עמוק. זה לבטוח בסטודנט ולחייב את הסטודנט לבטוח בעצמו, כי אני ממש לא בטחתי בעצמי. אבל למדתי את זה. חינכו אותי לבטוח בעצמי, זה התפקיד המרכזי של המחנך, ואני קיבלתי את זה ואני אסירה תודה לרגע הזה. אני רוצה שהמערכת ההשכלה הגבוהה, דרך אגב אני רוצה שיעשו את זה גם בכיתות יותר צעירות, תלמד אנשים צעירים לבטוח בעצמם, לחקור, ללמוד, תלמד הרבה פחות שעות, כי אנחנו מלמדים הרבה יותר מדי שעות. תיתן הרבה יותר זמן לעבודה עצמית, לעבודה בקבוצות, להפסיק לדאוג שאם יעבדו בקבוצה אז מישהו יעתיק ממישהו ויצא ככה. אני נגד לפתח מערכות חינוך לשקרנים. יש מספיק תלמידים שבאים ללמוד, ולהם אנחנו צריכים לתת את הכלים ללמוד אחרת ולעבוד בשיטה שהיא שיטה מקובלת במאה ה-21. כולם מדברים על ארבעת הסיז, איך לעבוד ביחד, איך לעשות קומוניקציה בין קבוצתית, איך לעבור ממקום מקום ולהתאים את עצמך, איך לדעת להיות יצירתי. זה מה שאנחנו צריכים. אף אחד מאיתנו לא ילמד כמו שאני למדתי. כשאני גמרתי את הדוקטורט שלי, קראתי את כל הספרים הלאומיות שהיו בעת ההיא. היום אם אני אקרא 3% זה יספיק, אבל אני צריכה לבחור את ה-3%. וזו האחריות שלי לקרוא ולהבין מה טוב ולא, ולהבדיל ידע פחות חשוב מידע יותר חשוב, כישורים אחרים נדרשים, ואת זה אנחנו צריכים לבנות ולבנות ביחד. אז הקורונה תחלוף, אבל העולם יישאר אחר.
ואני מאוד מקווה שלמסע הזה המשותף, לפחות אצלי בבית ברל, אני בטוחה שבהרבה מקומות אחרים, אתם תבואו להיות שותפים מובילים. אתם תבואו כמי שיש לכם ידע שלי אין. אתם הרבה יותר בני המאה ה-21 מאשר אני, שאני ילידת המאה ה-20. ולכן, השילוב בין הניסיון שלנו כאנשים שכבר חוו משהו בחיים, אבל הטריות והחדשנות והיזמות וההבנה האינטואיטיבית שלכם את המאה שלכם, רק השילוב הזה יכול להוביל אותנו למערכת חינוך טובה יותר. אז תודה שהזמנתם אותי, ואני מקווה לשיתוף פעולה בעתיד, כי אני מאמינה ששם אנחנו יכולים להיות הכי טובים שאפשר. תודה רבה. ושלום לכל הסטודנטיות. הצלחנו להשיג לכם הצעה של פעם בחיים, לכם ולבני משפחתכם, על עיצוב ופיסול השיניים מחדש בתוך מספר שעות בלבד בסמייל קליניק. סמייל קליניק מציגה עיצוב ופיסול השיניים על ידי ציפויים ננו קרמיים תוך מספר שעות בלבד. שמעתם נכון, התוצאות שלפניכם תוך מספר שעות בלבד, ועכשיו זה יכול להיות החיוך שלכם. כן, כן, שמעתם נכון. זו הצעה של פעם בחיים. לפרטים נוספים ייכנסו לקישור שבאתר האירוע, והשאירו פרטים